خمسرين بين الكوادري قديم ويا اليوم بتوحنيت يشير خداش كما شفتها شكفر لو كرازمان ما ונראה לי ש... כן, נראה לי שנוכל להתחיל. השיר הראשון... טוב, אולי אני אעשה עוד קצת הקדמה. כשהלכתי בזמנו לטלוויזיה, אז הצעתי להם כל מיני שירים מהתוכנית שלי דאז, והם אמרו לי, לא, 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 מה פתאום, מה פתאום? השיר הזה כבר לא יהיה אקטואלי כשהתוכנית תשודר בעוד כמה חודשים. אנחנו לא נוכל להביא אותו לטלוויזיה. אבל אני כותב בשביל הנצח. אז השיר הזה אקטואלי עכשיו, וכנראה שהוא גם היה אקטואלי תמיד, והוא מדבר עליי. או נכון יותר על מי שאני לא. שהיו אומרים לי שאני דומה לאיש הזה, הייתי מקבל שקל, כבר הייתי יכול לפרוש, אבל... אבל לא, עוד לא. השיר הבא, לפי המקורות שלי במשטרה, נמצא, מתנגן בלופ ליד הגופה המתקררת. אם הוא יישמע לכם מוכר, בואו ושירו אותו איתנו. Rock.